רציתי להראות לכם איך מדביקים מדבקת קיר. אז כבר דיברנו בעבר בבלוג שלי על זה שמדבקת קיר זה אלמנט נהדר להכניס בכל חלל. היא מוסיפה תמיד הומור, צבע ותת עיצובי. המדבקות האלה נמצאות בכל חנות לעיצוב, יש המון אתרים באינטרנט שמפרסמים מדבקות כאלה, ואפילו באיקאה אפשר לקנות אותה. הן לא עולות הרבה כסף, והיום רציתי גם להראות לכם כמה קל להדביק אותם. אז בואו ונראה איך מדביקים מדבקת קיר. דבר ראשון, אנחנו מודדים כדי לייצר איזשהו קו שאליו נצמד עם המדבקה שלנו. המדבקה מורכבת מחלק שקוף מקדימה, חלק לבן מאחורה והמדבקה עצמה. קודם כל, כמו קעקוע, אנחנו ממש משפשפים את המדבקה עם איזה כרטיס אשראי. אחר כך אנחנו לוקחים את המדבקה ומדביקים אותה לקיר, כאשר אנחנו מקפידים ליישר את החלק שישאר שם בסוף, שזה אך ורק, במקרה הזה, החלק האפור שבתמונה. אנחנו מתחילים בעצם דבר ראשון להוריד את החלק הלבן מאחורה. זה קצת שלב מסובך, אנחנו צריכים בעצם לדאוג שהמדבקה לא תזוז וכל האישור היפה שעשינו יישאר. ואנחנו לאט לאט מורידים את החלק הלבן מאחורה ומהדקים היטב את כל החלקים האפורים פה, רק אותם. כל מה שמסביב לא כדאי לנו יותר מדי להתעסק, בעצם זה ירד. מגיעים עד למטה, והנה נפטרנו מהשכבה הלבנה. עכשיו יש לנו את הקעקוע עצמו, שזה המדבקה, ומעליו איזושהי שכבה שקופה דביקה. אחרי שהידקנו היטב את המדבקה, אנחנו מתחילים פשוט לקלף את השכבה השקופה, ומה שנשאר לנו זה אך ורק המדבקה. אם יש לנו שאריות של הדביקה הזאת, כדאי לגזור אותה פשוט, שלא תפריע לנו, להיות מדויקים. באזורים של אותיות או כל דבר שהוא דק יותר, ממש לעבוד בזהירות, לדאוג שהחלק האפור נשאר ורק החלק השקוף יורד. הנה, ולאט לאט יוצאת לכל המדבקה, ותראו איזה קישוט מקסים ויפה, סתם כך באמצע המטבח.